ערב טוב לכולם. אני עודד זיידל ואני שמח לפתוח את הערב לכבוד מיכאל גנדלב, משורר ישראלי שכתב בשפה הרוסית. אני מזמין למיקרופון את אשתי לנה זיידל. בשורתי האחרונה שתירשם על שם כפילי שהתגשם, ופני כפילי שקועים עד לרקה, הם פני שחיין שבזכוכית הירוקה. אני יודע, יש לפרוץ אל הזגוגית, לסדוק בצליל חורק ציפוי מרות, ולרחף מעל הקרקעית, לעוף מעל תחתית התחתיות. Даже последнюю строку мою припишут двойнику, а я лицо свое второе, лицо соленое пловца, стекло зеленое зарою до тыльной стороны лица, чтобы один в себе одном со вкусом хруста амальгамы лететь. Я знаю, что над самым, я знаю, что над самым дном. אני מתכבד להזמין למיקרופון את חוקר הספרות הרוסית דוקטור מיכאל ויסקו. אז על הרגל אחד אני ארשה לעצמי, לא לסכם, לנסח את אותו מצב או אותה סיטואציה שבה היה מושרש מיכאל גנדלב מנוח. העלייה של שנות ה-70 מצאה את עצמה בוואקום מסוים. היא איבדה את מולדתה ולא הצליחה ליצור מגע אינטלקטואלי עם אוכלוסייה מקומית, עם ישראלים. התהליך היה טראומטי, אבל מטראומה הזאת נוצר משהו חיובי ומאוד מצליח. סך הכל גם מיכאל גנדלב היה תוצר של אותו אי מפגש. אז גנדלב החיל לפתח את השירתו והייתה לו בעיה מסוימת. הוא לא הגדיר את עצמו כמשורר רוסי. עד סוף חייו הוא היה מגדיר את עצמו כמשורר ישראלי. אבל הוא נשאר ככה עם זה משורר ישראלי-רוסי. אולי השילוב נשמע קצת מסורבל, אבל לכן זה היה כך. ברוסיה עצם היום הזה מאוד מרחיב את גנדלב. אבל יחד עם זאת, הם מסתייגים מלכתוב עליו. אם מוזר גם לאנשי תרבות ישראל, אני חושב שכן. אבל אני חושב שהזרות הזאת היא תופעה חיובית לחלוטין. קובץ השירים הבא נכתב בשנת 1982 בהשראת שירות מילואים שמיכאל גנדלב נטל בו חלק, ונקרא תמרוני לילה בבית ג'וברין. וקמתי כדי לזכור חלום, זקפתי קומתי, חגור מצאתי בחולות, הרמתי כסדתי, וכל מלוח מליסאי נערתי במהרה, נזכרתי, כאן אני נמצא, ושבתי לשורה. עכשיו לאור הלהבות הודיעו בקול רם, הם נחתו על הגבעות ומתקדמים משם, אך לא הקשבתי, אלא שהבחנתי במבט, מבט רקיע מתנשא על הגבעות שתת, וכשלמטה התבונן מגובה מרומיו, זהר כלשון החשיכה בין כוכבי עיניו. יבסטר זפומנית את הצון, איפוניל גדי יסם, סריסנית סלון הסניאל פיסוק, איבטש רזברסל, שלם פודניל, פריציפיל רימני, עיריית סבועת עסקאו, פריפלמיני פרצ'לי, אני, סשלי וג'ס עסקאו, נויה נסלושו, עלביל, יבסגלת קקים איסטימי, Смотрела небо свысока на низкие холмы, и в переносе лица, в полнебосводу в рост, трезубец темноты мерцал меж крепко сжатых звезд. Аварну бенецим афух леат бехавана, а хошех од йотер хашух леора левана. Гваот ихлифу зо эдзо, вегам афху эдим, кшиткарабну ламаром бенехолот шедим. Хорей эйне хашеха хибиту במחול, ומפנינו ימחה אבק שריפה כחול, ואז נשוב אל הבתים, חזור ולא הלוך, לאט, על פי הזיכרון, בחזרה נדרוך, שם בחדר הילדים, מהגבעות הרחק, בגולגלתי ללא מדים, הלילה ישחק. Как медленно провозит нас среди рукотворный лес, а темнота еще темней с луной из-под небес. И холм на холм менял себя, не узнавая сам, в огромной пляске поднося нас ближе к небесам,
чтоб нас рассматривала тьма луной своих глазниц, чтоб синий порох мотыльков сошел с воздетых лиц, чтоб отпустили нас домой, назад, на память, прочь, где гладколобый череп мой катает детскую ночь. Я вызываю микрофон к мтаргема шира и проза на иврит и русит Петер Иксенов. עד ביום הראשון של החג נגמרו זיקוקין ועת שנותר בשמיים רק אחד שאורו הולך ופוחת רגע יהל כאישון מגולגל משנהו החושך כפו כאילו הכל למתכת נפל וטבעות חלפו в первый праздник день когда закончился фейерверк И в небе осталась всего одна, свет у которой мерк, то выкатывался и сверкал, то низги, как будто голос упал в металл, и разошлись круги. והכל למתכת נוזלית הוטל מגובה כזה של גבעה שהיו השינים במסלול בו נפל גדילי להבה ופרחו פני שרף ביקודה של להבה בבואית את אשר מסנברת וכבדה רחשה המתכת בקרקעית אך דיבור עליו ששוגר לאיבוד ישוב להרים מבט מן הקרקעית ועד לקמירות שמי שמיים לפני שנולד אך וצביחת הגסיסה למרות הד צביחה מחלל מתאבן קם ונפנה על המשברות המוח רוכב גיבן נו ריץ' אני פוסלנה במלאקו вернется поднять взгляд С дна и до сводчатых потолков Небо тому назад, ах, чтобы в предсмертный визг К визгу в ответ смог и встал Оглянуться на стременах Горбатый наездник мозг. Туда раба. Вираем саму. זאת מלחמה ויש אותות, דיוקן עצמי על הקירות, תמונות רקיע דוממות, תודה, עד להפלי דומות. זאת מלחמה 100%, אחרת לשמה, ניסה הריח של תפוז ברוח ההומה. זאת מלחמה, אחרת לשמה, אני עטוף שמחה, פוסע לכניסה. זאת מלחמה, אחרת לשמה, עמדה בלונדינית על הסף, עם משהו שחי ונע בתוך השק. הודיעו לנו, הם פרצו מעבר לירדן, וכמה הם ולמה הם, ומי ראה כמוהם, ובערו אורות אשן סביבנו כמו בשאול, אנחנו רגילים למות שלשום וגם אתמול, מובטח לנצח ניצחון למתנדבים למות, נע המשחק בביטחון בין נצח למהות. מתים קמים מקבריהם וגם אני איתם שחקים מלחמת משחקים כולם במיטבם אנחנו כאן נמות עכשיו ודאי ועד רבה אנחנו כן נמות עכשיו וגם בקרב הבא אנם צ'יטלי ררווליס אני זה ירדן אסקולקה איך אקטו אני אקטו זה איך בידאו אגני גרלי נדמי כך דולשני סגרץ אמי А несравненны мы в искусстве умирать, в котором нам еще вчера победа отдана. Игра и военная игра, и горная война, где мертвые встают, а там и ты встаешь сейчас. Мы хорошо умрем потом и в следующий раз. Сон о цвете плаща. Щелкал ветром по шву распорот плащ знаменного шелка, Об ту еще пору, когда зеленому ты предпочитала алый. Но, пожалуй, луной дальтоничкой верно определенный, зеленый. От всех ты пошла вверх по осыпи дюны, стоять одна, истукан. Твою шею, паскуды юный,
Темнота прибрала к рукам, позарившись на цепочку ценности, лунная опись, малый, следуя описи, одиночка, плащ ее, алый. אשובה אליכם מן העבר, לכשיזרח האור לאור הליל, כשזיכרון יקרא לי מן ההר, בקול שמהדהד ומשתולל. הכל יקרא, אבל אני אינני. אני אינני, אך איני אילם. כל חבריי איתם שמחתי ועודני, ירדו לאט למזח השומם. אשובה אליכם, לשב בוכה ששד, הנבואות לנצח מרמות. עוד אחזור בצליל באות והד, אגלוש כסוף מבין האצבעות, ואסתובב, אסוב פני אחור, הלב יפעם יקה מעלומה, ברעם נעורים עוד אחזור, ועל מוות יפר את הדממה. מתהום הנשייה שאין לו חקר, את צברי אגיש לנשיקה, לנשיקת הזכר והאפר, אל תוך תהום אשמיע זעקה. פני חבריי נעים לאור ירח, כלחשים שקופים לאור היום. הכל כזב וכחלום פורח, פני מפלצות יריעו מתהום. Я к вам вернусь, еще бы только свет. Стоял всю ночь и на реке кричала, в одеждах праздничных, но меня все нет. Какая-нибудь память одичала, и чтоб к водам пустынного причала сошли друзья моих веселых лет. Я к вам вернусь, и он напрасно вертит нанизанные бусины, все врут предчувствия, предчувствием не верьте, серебряный. Я выскользну из рук и обернусь, и грохнет сердце стук от юности и от бессмертия. Я к вам вернусь, от тишины оторван своей, от тишины и забытья, и белой памяти для поцелуя я подставлю горло. Шепчите мне вздор вы, и лица обратят ко мне друзья, чудовища из завизжавшей прорвы.